מה קורה אנשים? יש איתכם אחמד אלוברה פה שוב, הוולוג הראשון כמובן. אני בדרך עכשיו למגרש, אפשר לראות אותו שם ממש מאחוריי. אני מקווה שמכבי באר שבע תנצח את בית"ר היום, ויש לי פה את השחקן הראשון של מכבי באר שבע, אמיר. מה קורה אנשים? כאן אמיר. היום אנחנו ננצח, יש לנו פה הלוואי וננצח את בית"ר, ושרק הטוב יהיה איתנו. הנה כבר אפשר לראות את השחקנים של בית"ר מתקדמים למגרש, ויש לנו גם את השחקן השני, אבל הוא של הפועל כמובן, בילדים א', חאלד צנאלה. מה קורה חברים? כאן חאלד צנאלה. איך שאתם רואים, באתי לראות את המשחק של מכבי. אני באמת מאחל להם בהצלחה, שיהיה להם הכל רק טוב. קיבלת חולצה כזאת, תקום? רק לבחירים פה. רק לבחירים. אחמד, צלם, אחמד. הלאה, הלאה מכבי! רק אתמול הביא את הכרטיסים. לא ידעתי מה שם משחק או לא משחק. רגל ברך, כולו! הלאה! השור השני חליד הים! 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 כדור שלנו, צאו! נתנאל, הלאה! טוב, הלאה, צא! לך למעלה, לך עומר! עד השער עומר! ובינות! אחרי אם יש גול אתה נכנס. עמית. תוריד את הגופייה, אתה לא יכול לשחק עם גופייה, יא חכם. לא, כן, אמיר. רגע, ואם הוא לא מכניס? לא יודע איך הוא רע. שמחתי לי בוא תסיפור, איך הוא מתטפל? נראה לי הוא משאיר למחכים קטנה ומחכים. זה בעבור בעשור, תן גול. הלאה אדם, גול! מה קורה אנשים? חזרתי, איתכם אחמד אלוברה שוב. סליחה על הרעש כמובן, אני בדרך הביתה איך שאתם כבר יכולים לראות. אני ממש שמח לקבוצה, ניצחנו 4-1, 3 לשחקן בשם אדם ואחד לשחקן בשם מחמוד. את אדם כבר תכירו נראה לי בוולוג הבא, אני אעשה את אתגר המשקופים, אני ואדם, ועוד אחד בשם אמיר שכבר ראיתם אותו בתחילת הוולוג. אני מקווה שנהנתם מהוולוג, ולייק ותגובה, וכמובן לא לשכוח להירשם לערוץ. ואני לא מבטיח, אבל לא מבטיח, שבוע הבא כבר יהיה, אפילו לא כן, שבוע הבא ירד לכם כבר סרטון של המשקופים, אתגר המשקופים. וביי!